طب هيوت بجلال حجيم עבר זמן רב מאז שלמדנו פעם אחרונה, אני מבקש לחזור קצת אחורה, וזה אולי ירענן קצת זיכרונות. אני עובר למצב של שיתוף מסך, ואנחנו נמשיך מכאן. אז כרגיל, אני מתחיל בהקדשת הלימוד שלנו לרפואתה של אשתי רעייתי חיה רות בת דינה. אז אנחנו חוזרים לעניין של מהות המאבק. יעקב נמצא במצב שהוא מועמד, מוכן עכשיו בחזרתו לארץ ישראל ובהכנותיו להיפגש עם עשיו, הוא סוף סוף מוכן, מועמד לתואר ישראל. אתם זוכרים שהמדרש אומר על הפסוק הראשון שבתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז הבראשית הזה זה בשביל שני דברים שנקראו ראשית, התורה שנקראת ראשית תבואתו, ישראל שנקראים ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, והתורה שנקראת ראשית, ולכן מאז תחילת ההיסטוריה של העולם, הקדוש ברוך הוא ממתין למי שיהיה מוכן להרים את הכפפה, לקחת על עצמו את אותו האתגר, להיות אותו ישראל שמחכים לו מאז בריאת העולם. והיות וישראל, דהיינו יעקב, מכריז כביכול על מועמדות, אז צריך לבחון אם הוא אכן מסוגל לזה. אם הוא אכן מסוגל לזה, לא רק כאישיות פרטית בודדת, אלא כאב של ישראל שיהיה עם. יש לנו שני מושגים של ישראל. אצל המקובלים, יעקב נקרא ישראל סבא. יש שלושה אבות, והעניין של האבהות של ישראל מגיע לבשלות עם יעקב. כל עוד שיעקב לא מצליח לקבל את השם ישראל, אז אברהם ויצחק הם נמצאים במצב של תלויים. אברהם הוא עדיין לא ישראל, יצחק הוא עדיין לא ישראל. למפרע של העובדה של יעקב מצליח להיות ישראל, אז מתגלים אברהם ויצחק כאבות יחד עם יעקב. אז זה מה שהעניין שבו אנחנו נמצאים כעת עוסק, מהות המאבק. אני קורא, החל משורה 10. שרו של עשיו
הוא המקטרג נגד יעקב ישראל בבית דין של מעלה. הוא מקטרג כי תפקידו הוא בירור אמיתות מידתו של יעקב כישראל. תפקידו לבדוק את איתנותו של יעקב כישראל, לחפש ולחשוף נקודות חולשה דווקא בתולדותיו של יעקב. לכן הוא פוגע בגיד הנשה, שהוא הגיד השולט על עברי הרבייה, ומאבקו נמשך עד עלות השחר, עד שיתגלה סופית, ויער כי לא יכול לו, כלומר עד הגאולה ממש. השאלה שהוא נשאל בבית דין של מעלה היא, האם יעקב הוא באמת ישראל? זוכרים איזו אישיות קצת מוזרה בעולם הערבי ששמו היה קדאפי, כן, השליט של לוב. הוא היה אדם מאוד דתי, מאוד מאמין, והוא התבטא פעם בצורה כזאת: לו היינו יכולים להיות בטוחים ש היהודים הם באמת ישראל. זאת אומרת שהאמביווליות הזאת שיש לעולם הערבי כלפי מדינת ישראל והיהודים, זה שיש אוהדה לישראל ועוינות ליהודים. וטענה שהיהודים הם אינם ישראל. הכל בנוי על זה. והיות והטענה הזאת מצד העולם המוסלמי נפגש עם אותה הטענה מסיבות אחרות בעולם הנוצרי, כי הנוצרים, זה התחיל להשתנות לקראת סוף המאה ה-20, אבל זה עדיין לא נגמר. הם טוענים שהם הישראל האמיתי. ומכאן השיתוף פעולה הזה שיש בין העולם הנוצרי והעולם המוסלמי נגד מי? נגד מדינת ישראל, נגד היהודים הטוענים שהם ישראל. אז השאלה שהוא נשאל שרו של עשיו בבית דין של מעלה היא, האם יעקב הוא באמת ישראל? צריך לדעת, דרך אגב, ששרו של עשיו הוא גם שרו של ישמעאל. אין לו ישמעאל שר בפני עצמו. שרו של עשיו הוא גם שרו של ישמעאל. ולכן אנחנו יכולים להבין במישור הזה את מה שהסברתי קודם על השיתוף פעולה שיש בין העולם הנוצרי והעולם המוסלמי. במהלך ההיסטוריה כולה, תשובתו שלילית, וטענתו היא שמי שיכול להיות ישראל הוא עשיו דרך צאצאיו. דיינו אדום, דיינו הנצרות. הוא טוען זאת משום שכדי להיות ישראל צריך יעקב לא רק לקחת על עצמו את המשימה שלו עצמו ושל אחיו עשיו, אלא גם להצליח במימוש משימות אלו. כל עוד עם ישראל בגלות, ברור שהוא אינו יכול למלא את משימתו של עשיו.
אנחנו צריכים להבין שבמובן מסוים, וזה צריך להיות מאוד ברור, התפקיד המדיני זה מה שהתורה מתארת כמשימתו של עשיו. יעקב אושב אוהלים, אבל מיהו איש שדה? מיהו זה שמתמודד עם העניינים של העולם הזה? ולכתחילה זה עשיו. התורה מספרת לנו שעשיו נכשל, אבל עשיו לא מסכים, הוא טוען שלא. ולכן שרו של עשיו מקטרג. עשיו נכשל? טוב, שבעה יפול צדיק וקם, הוא יכול לקום. כי מי אומר שיעקב הצליח? אותם החלקים בעם ישראל שהם מזדהים עם יעקב ומסרבים לקחת מה שלא שייך לאוהל, הם נקראים היום אנטי-ציונים. והם למעשה, בפועל, מצדיקים את טענתו של שרו של עשיו. זה לא ענייננו, זה לא מה שאנחנו צריכים לעסוק בו. אנחנו אנשי עולם הבא. איש תם יושב אוהלים. ובתחילת דרכו, זה מה שיעקב רצה. הוא רוצה לשבת בבית המדרש ללמוד תורה. לא רוצה לעסוק בכלכלה, לא רוצה לעסוק בצער גידול בנים, לא רוצה להתחתן, זה מפריע לו בלימודו. אבל אביו ואמו מכריחים אותו. כשיצחק קורא ליעקב כדי לברך אותו, למסור לו את ברכת אברהם, אז הוא אומר, לך ולזרעך, לכן, לך, קח לך אישה מבנות לבן אחי אמך. כל עוד ישראל בגלות, ברור שהוא אינו יכול למלא את משימתו של עשיו. אולם, כאשר העם חוזר לארצו, וזה מה שקורה בפרק זה של חומש בראשית, עם יעקב כאב טיפוס לכל ההיסטוריה של עמנו, התמונה משתנה, והמאבק הופך להיות גלוי. הוא היה סמוי עד עכשיו, פוטנציאלי, אבל כל עוד שיעקב לא חזר לארץ ישראל, לא התכונן למפגש עם עשיו, הדבר לא היה במציאות. אומר מניטו, שורה 24, הנקודה שברצוני להסביר ולהדגיש בשיעור הזה, כי מדוע קיבל יעקב פעמיים את השם ישראל, פעם משרו של עשיו, ופעם שנית מהקדוש ברוך הוא בעצמו. בפעם הראשונה על ידי האיש, המוזכר בפסוק ויאבק איש עמו עד עלות השחר, למדנו דרך פירושו של רש"י, שהכוונה היא שאותו האיש הוא המלאך של עשיו.
ועלינו אפוא לשאול, מדוע המקרא אינו אומר זאת בצורה ישירה? אני רוצה לנסח את השאלה בצורה קצת שונה. מה גורם לנו לא להבין שהתורה אומרת זאת בצורה ישירה? זו אותה שאלה. אבל העניין הוא שאנחנו מכל מיני סיבות הקשורות בעיקר לאורך הגלות, שכחנו איך קוראים את פשטי התורה. ולכן אנחנו זקוקים למפרשים. אבל יש פרדוקס. אני רוצה להזכיר את הפרדוקס הזה, כפי שמניטו היה מנסח אותו. הוא אומר שכל עוד שלא הבנו את הפסוק, אנחנו לא יכולים להבין את פירושו של רש"י. זה דרך אגב נכון לגבי כל המפרשים הגדולים. אנחנו צריכים קודם כל הבנה של הפסוק, ומהבנת הפסוק אנחנו צריכים לתפוס את הקושיות שאותה הבנה מעלה. רבותיי הסבירו לי, אומר מניטו, ודרך מניטו הם מסבירים גם לנו, שיש כאן רמז לעובדה שמי שקודם כל, אני לא סובל את זה, אני מבקש סליחה, אני לא סובל את זה. מי שקודם כל צריך להכיר בכך שיעקב הוא אכן ישראל, הוא אדם. כלומר, האנושות כולה. ואנחנו יודעים שאכן במהלך כל הגלות שלנו אצל אדום, שללו מאיתנו את הזכות להיות ישראל. שללו מאיתנו את זהותנו. מי עשה זאת? הנצרות אשר טענה שהיא ישראל האמיתי, וירוס ישראל בלטינית. תתארו את האבסורד הזה, שרומאי, המדבר לטינית, טוען נגד ישראל המדבר בלשון הקודש, שהוא רומי, הוא הישראל האמיתי. זה בדיוק הנושא של המאבק בין יעקב ובין איש. מי חוץ מיעקב יכול להיות ישראל? אותו איש הנאבק עמו עד עלות השחר. הוא הטוען זאת, ומי שטוען זאת הוא עשיו. בסוף המאבק הזה, איש זה חייב להודות בטעותו. חייב להודות בכך שטענתו היה מוטעית. אבל אם זאת הייתה טעות, זאת אומרת שהיו לו סיבות לטעות. אתם יודעים שלאמת יש שני הפכים, השקר והטעות. ואחת השאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה אכן ברור שמי שמשקר, כן, אז הוא מתנגד לאמת, ביודעין, בזדון. אבל האם מי שטועה הוא
איך לומר, חף מפשע בעניין זה. הרי זו רק טעות. אני מבקש להזכיר מדרש אחד ששייך לעניין הזה. הקדוש ברוך הוא מקריא את התורה למשה רבינו לפני מתן תורה. באותם הימים שבתחילת חודש סיוון, שמשה עולה כמה פעמים ויורד על ההר, ואחת המשימות שהוא מקבל אז זה לכתוב את התורה תחת הקראתו של הקדוש ברוך הוא, מבראשית עד אותו מעמד. ואז המדרש מספר שכאשר הקדוש ברוך הוא אומר למשה את הפסוק, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, משה נשאר עם הקולמוס באוויר, ואומר, סליחה, חזור שנית, נראה לי שלא הבנתי, לא שמעתי טוב. מה זה נעשה אדם? לשון רבים. זאת אומרת, המדרש שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אתה נותן פתחון פה לרשעים שיגידו שיש ריבוי אלקות. אתה פותח פה לטועים, שלאנשים תהיינה סיבות מן התורה לטעותם. הקדוש ברוך הוא עונה למשה, משה כתוב, ומי שרוצה לטעות יטעה. ומכאן אנחנו לומדים שרק מי שרוצה לטעות טועה. היות והתורה אומרת הדברים בצורה מפורשת, ודווקא מסכת סנהדרין בפרק חלק בין היתר עוסק בדבר הזה, השם אחד, ולכן כשהתורה אומרת נעשה אדם בצלמנו, אז אנחנו צריכים להבין מה התורה רוצה ללמד אותנו. ואנחנו יודעים מה היא לא יכולה לומר, שיש ריבוי אלקות. ולכן מי שרוצה לטעון את הטענה הזאת, ומתבסס, רוצה להתבסס על התורה עצמה כדי לטעון את אותה הטענה, אז הוא בגדר של מי שרוצה לטעות, ולא מי שטועה בתום לב. לכן אנחנו צריכים להיות זהירים כאשר אנחנו קוראים את המשפט הזה ממניטו, חייב להודות בטעותו. זאת אומרת שטעותו לא הייתה בתום לב. הנצחות טוענת, אני רוצה להסביר קצת את העניין כאן, את הנושא שנמצא בין הנקודה אחר טעותו והיוד של יעקב הבא אחריה. הטעות טוענת שישראל נפל ממדרגתו.
אבל כשהנצרות אומרת את זה, היא סותרת את עצמה. היא סותרת את עצמה, כי האבנגליון אומר במפורש שמה שהקדוש ברוך הוא נתן לא לוקח חזרה. אם זה יכול לעניין מישהו, אני יכול להגיד לכם את זה בצרפתית. Les dons de Dieu sont sans repentance. וזאת אומרת שאם הוא יתברך, אינו לוקח חזרה את מה שהוא נתן, אז הוא בחר בישראל והוא לא חוזר בו. והתורה אומרת את זה, והנביאים אומרים את זה, לכן איך הם יכולים לבוא לטעות, אלא אם כן הם בגדר של מי שרוצה לטעות יבוא ויטעה. וזאת אומרת שיעקב הוא אכן ישראל. הוא נושא את הברכה בעולם, כי הוא ישר, כי הוא נשאר ישר למרות כל מה שעבר עליו. ויאמר, לא יעקב יאמר עוד שמך, כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. אחרי שהאנושות מודה בכך, מאשר הקדוש ברוך הוא שאכן כך, אכן כך זה. ובהזדמנות הזו, מקבל יעקב בפעם השנייה את השם ישראל. ויאמר לו אלוהים, זאת אומרת מידת הדין, זאת אומרת שזה בזכות ולא בחסד. שמך יעקב לא ייקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, ויקרא את שמו ישראל. מישהו בקהל שואל שאלה. תראו איזה שאלות מוזרות יכולות להיות לבני אדם. האם זה אומר שהיה ספק אצל הקדוש ברוך הוא שאכן יעקב הוא ישראל? ספק אצל הקדוש ברוך הוא? מה אתה שואל שאלות? התשובה באה בסוף, אומר מניטו. האישור בא בסוף. הוא אומר, האם יש ספק אצל הקדוש ברוך הוא? לא, אצל הקדוש ברוך הוא אין ספק. אצל מי יש ספק? אצל יעקב. איך אנחנו יודעים שיש ספק אצל יעקב עד משך כל ההיסטוריה? שיש נדנדה מסוימת כזאת בין יעקב לישראל? אתם אומרים זאת כל פעם שאתם שרים את שיר המעלות לפני ברכת המזון בשבת ובחגים. מה אנחנו אומרים בשיר המעלות? הגדיל השם לעשות עם אלה. ואז אנחנו באים ואומרים, הגדיל השם לעשות עמנו? היינו שמחים. אבל מה זאת אומרת? צריך שהגויים יגידו זאת, כדי שאנחנו נתחיל לשאול את עצמנו שאלות? הגדיל השם לעשות עם אלה. ואז הגדיל השם לעשות עמנו? צריך לקרוא את זה בסימן שאלה? איך היינו יכולים
להיות מודעים לכך במשך כל משך הגלות. האישור בא בסוף, תמיד. אחרת, ההיסטוריה אינה אמיתית. אחרת, ההיסטוריה היא מזויפת. אני רוצה להרחיב קצת את הנושא כאן במישור קצת שונה. האדם צריך להיות ישר, לא רק במעשיו ובדיבורו, אלא גם במחשבתו. זה נקרא בשפה המודרנית היושר האינטלקטואלי. ויושר אינטלקטואלי זה מנוגד לאידיאולוגיה. למה? כי האידיאולוגיה שמה את המסקנה בהתחלה, ואז כל מה שנוגד את אותה המסקנה נדחף לצדדים. בעוד שהיושר אינטלקטואלי אומר, אתה מכניס את עצמך בחקירה, אתה צריך להיות מוכן לקבל את התוצאות המתחייבות מאותה החקירה. ואתה לא יכול להעמיד פנים שאתה יודע את התוצאות מראש. מה זאת אומרת שאתה לא יכול להעמיד פנים שאתה יודע את התוצאות מראש? זאת אומרת שאתה יכול לדעת שאחרים האמינו באותן התוצאות, אבל אתה צריך לחזור על הלימוד בעצמך, אף אחד לא יכול להבין במקומך. אף אחד לא יכול להיות האסמכתה לכך שזאת האמת, כל עוד שאתה לא גילית למה זאת האמת. יש טעות נפוצה, והטעות הזאת קיימת לדאבוננו גם בישראל, גם אצל היהודים, גם אצל הלומדים. כשלומדים גמרא, אז המשנה אמרה משהו, ובאים האמוראים בתחילת סוגיות רבות, ושואלים את השאלה, מנה הנמילה? מנה הנמילה זו ארמית, שפירושו בעברית פשוטה, מניין הדברים האלו? המשנה לא נותנת, לא מצטטת את המקורות שלה. והיות והרמב״ם כותב את המשנה תורה בלשון המשנה, הוא גם לא נותן את המקורות שלו. אחד התפקידים של המפרשים של הכסף משנה, בין היתר, שהוא רבי יוסף קארו, בעל השולחן ערוך, כן? זה לחשוף את מקורותיו של רש"י, מקורותיו של הרמב״ם. אבל בגמרא גם שואלים מה המקורות של המשנה. וכאן באה אותה הטעות שדיברתי עליה קודם. שאנשים רבים חושבים שהחכמים מחפשים את הסמכות המקראית כדי לאושש את מה שהמשנה אומרת. וזה לא נכון. אני אגלה לכם סוד. ואתם יכולים לגלות את אותו הסוד לכל מי שאתם רוצים. האמוראים
יש להם מה שנקרא אמונת חכמים. זאת אומרת שהם יודעים שבעלי המשניות, חכמי ישראל, התנאים, הם אומרים אמת. אז כששואלים מנה הנמילה, זה לא כדי לחפש מהי הסמכות של המשנה בהתבססה על פסוק בתורה, לא מחפשים מקורות של סמכות, מחפשים מקורות של טעם. כי בהתאם לפסוק שעליו מבוססת המשנה, המשמעות של של המצווה, המשמעות של ההלכה משתנה. זה לא עניין של סמכות, זה עניין של טעם. אני ממשיך. תארו לעצמכם שהקדוש ברוך הוא בא ואומר את מה שהוא אומר בהתחלה. איכן יכול לבוא לידי ביטוי חופש הבחירה של האדם? צריך להיות רציניים ולהבין שכאשר הקדוש ברוך הוא מתגלה ואומר את מה שאומר, חופש הבחירה נלקח מהאדם. התגלות היא כמו כפיית הר כגיגית. כביכול, הכפייה הדתית במרכאות הראשונה שהייתה, זה במתן תורה. מה טיבה של אותה הכפייה? כשהאמת מתגלית לך, אז אתה לא לא חופשי נגד האמת. אלא אם כן, אתה רוצה לטעות, או שאתה רוצה לשקר. אפשר לומר שהחופש, הבחירה של האדם, היא במישור המוסרי, לא במישור האינטלקטואלי. המישור האינטלקטואלי המובהק זה המתמטיקה. כשהמתמטיקה קובעת כללים מסוימים, אז אם אתה מקבל את הנחות יסוד, אתה לא יכול לסרב למסקנות. מול משפט פשוט, 2 ועוד 2 שווה 4, אני לא חופשי, אני לא בר בחירה לומר כן או לא. כל מה שאני יכול לעשות זה לשמוע. זה אפילו לא דורש את הסכמתי. יש דברים שאני לא יכול לסרב להם, זה נכפה עליי. על ידי מה? על ידי היושר האינטלקטואלי. ראינו, אם כללי הלוגיקה הם תופסים, וכללי הלוגיקה, כלל הלוגיקה הבסיסי והיסודי, זה הכלל של האי-סתירה. ש-A לא יכול לא להיות שווה ל-A. זאת
זאת אומרת שהאמת הראשונה של המתמטיקה זה ש-A שווה A. ושום דבר לא יכול לגרום לכך ש-A לא יהיה A. ולכן אם A שווה A, אז אם יש לי פעמיים A, כן? אז זה A פלוס A. ו-A פלוס A זה חייב להיות שתי A. אי אפשר אחרת. זאת אומרת שמול התגלות אמת, החופש נעלם. מה זאת אומרת נעלם? אינו חלק מהאופק. אין לו מקום במציאות הזאת. איכן הזכות במצב הזה? ישראל קיבלו את התורה על הר סיני. יפה מאוד. היו יכולים לעשות אחרת? קפה להם הר כגיגית. אז איפה הזכות? הזכות זה בהסכמתם להגיע להר סיני כדי לקבל את התורה. צריך להבין שהזכות היא במה שקודם להתגלות. ליצחק ולרבקה היו שני ילדים. שני ילדים צדיקים לפי התוכנית של יצחק, שניהם יחד היו צריכים לבנות את בית ישראל. למדנו את זה ארוכות, שהתברר, בסופו של דבר עשיו הפך לרשע. לא עמד בצדקתו. למדנו את הסיבות ואת הנסיבות. זה עדיין לא מבטיח שיעקב יהיה ישראל. זה רק אומר שכעת רק יעקב יכול להיות ישראל. אם כי הוא גם עלול להיכשל. לכן צריך להבין את גודל המאמץ של יעקב במהלך כל אותן שנים. הוא צריך ללמוד לא רק תורת יעקב, אלא הוא גם צריך ללמוד תורת עשיו. הוא צריך ללמוד איך להיות עשיו. איך להיות איש שדה. איך להיות איש יודע ציד. מי שיחיה מסוגל לזה, ומי שיוכיח שהוא מסוגל לזה, אבל עדיין אנחנו לא הגענו לשם. זה יוסף. יוסף יתגלה כסתנו של עשיו. ולכן לימדנו המדרש שאחרי שיוסף נולד, יעקב יכול לומר, שלחני ואלך אל מקומי ואל ארצי. כי עכשיו הוא מסוגל להתמודד עם עשיו. יש לו אותו הכוח, כי יוסף נולד. אולם, אין די בכך, כל עוד שאלת מקום מגוריו נשארת פתוחה. רק כאשר הוא מראה שמקומו אינו בחרן אצל לבן, אלא בארץ ישראל, והוא אכן מגיע בפועל לארץ, רק אז הקדוש ברוך הוא מאשר שהוא ישראל. מניתוק קיצר מאוד בתשובה הזאת.
כי לפני שהקדוש ברוך הוא מאשר שהוא ישראל, האיש אמר לו, שמך יחיה ישראל. בכל שלב בתהליך הזהותי העובר על יעקב, יש ניסיון ויש אפשרות סכנה של כישלון. זה לא עניין של ספק. במציאות ההיסטורית זה עניין של בירור אמיתות מידתו, אמיתות זהותו. למה אתם חושבים שאחרי שנוסדה מדינת ישראל, עלתה השאלה מיהו יהודי? הרי השאלה הזאת קיימת? מהניסוח של השאלה הזאת אנחנו יכולים להבין למה לא יכולה לקבל תשובה אמיתית השאלה הזאת. כי היהודי הוא לא ישראל. השאלה הייתה צריך להיות מיהו ישראל. אז אנחנו יכולים לתת תשובה חד משמעית. אבל היות ויהודי זו הזהות הגלותית של ישראל, כשישראל חוזר לארצו, אז לשאול מיהו יהודי זו שאלה שהיא סותרת את עצמה מנעווה. הפסוק המרכזי בנושא הזה הוא השם צדיק יבחן. ראינו שהשם בוחן את הצדיק. אתם יודעים מה זה אבן בוחן? אנחנו רוצים לדעת האם זה זהב טהור. את מי בוחנים? מי שמראה את עצמו כצדיק ומועמד להיות צדיק. אז המקובלים מסבירים שכל פעם שהזהות מגיעה לבירור מסוים, לשלב של בירור מסוים, אז כל הכוחות המנוגדות מתנגשות אליו. כדי לבחון האם זה אמיתי. אם זה לא אמיתי זה נופל, מתרסק. היום היינו אומרים בלשון מסוימת שזה לא עומד ממבחן המציאות. ויש שני שלבים. הראשון, בירור הצדיקות. בירור הצדיקות זה נעשה בשמיים. אולם אין בכך די. צריך לדעת אם אותו צדיק, במקרה שלנו, אני לא הייתי משתמש במילה מקרה, אבל לא משנה, במקרה שלנו יעקב, האם תואם בפועל את זהותו, אם הוא מסוגל לממש את יעודו עלי אדמות, במציאות הארצית. זהו השלב השני, ובמקרה של יעקב, בירור זה נעשה באותו לילה. הלילה, כסמל לגלות, שוב אני לא הייתי משתמש במילה סמל, הלילה הוא לא סמל. הלילה הוא מצב קיומי של גלות. למה? כי בלילה אני ישן, ולכן אני לא יכול להיות חופשי.
אני לא יכול להיות עצמי. אני בשינה, כמי שאומר אותו הפסוק, אני ישנה וליבי ער. ליבי ער, אבל אני ישנה. ובאותו הזמן הקטגור הוא שרו של עשיו. היועץ המשפטי ל... כאשר בסוף השלב השני, ולא לפני, התשובה היא חיובית, אז מאשר הקדוש ברוך הוא את החלטת בית דינו שהתקבלה בשלב הראשון. החלטה בבית דין של מעלה התקבלה, עכשיו צריך שההחלטה תתקבל על ידי הקטגור, ולכן צריך להעמיד במבחן את אותה החלטה של הבית דין של מעלה. ואחרי שאותה העובדה הפכה להיות מציאותית, אז יש אישור מהקדוש ברוך הוא. אומר מניטו, ברצוני לחדד עוד את הנושא. מתי הקדוש ברוך הוא אישר סופית את מכירת הבכורה ליעקב? מתי? המדרש ברור ומפתיע ביותר. מאות שנים לאחר מכן, כאשר בני ישראל היו במצרים במעמד הסנה. אז נאמר למשה רבנו, ואמרת אל פרעה, כה אמר השם בני בכורי ישראל. אך, זה לא עובד אם אני בלועזית. אז, ורק אז, מופיע לראשונה הביטוי בני בכורי ישראל. ורש"י, במקום, אומר בשם המדרש. כאן חתם הקדוש ברוך הוא על מכירת הבכורה שלקח יעקב מעשיו. צריך להבין את הלשון שלקח. לקח בתורה זה קנה. הוא לא לקח את זה בכוח. אתם מבינים מה שאני אומר? כשאנחנו מתרגמים לעצמנו בשפת עם, כן? שיעקב לקח מעשיו, אז הצירוף המושגים זה לקח גנב. אבל בלשון תורה לקח זה קנה. את מחה, מה מפתיע? אולם צריך להבין שזה כך. אנחנו, הבנים, בני ישראל, חווים בחיינו הלאומיים את אשר חיוו האבות בבחינת מעשה אבות סימן לבנים. בשיא גלותנו במצרים התברר סופית שאנחנו כבנים ראויים לבכורה. וזאת אומרת, לאותו שם ישראל. מכאן יתחיל מניטו לשאול את שאלת אחד מארבע הבנים, שכנגד ארבע בנים דיברה תורה, מי אנחנו היום? אתם זוכרים,
באגדה אומרים, אחד חכם ואחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. אז קודם כל, האם אנחנו יודעים לשאול את השאלה מי אנחנו היום? ואם אנחנו מסוגלים לשאול את אותה השאלה, והשאלות צריכות להיות אמיתיות. שאלה אמיתית זה לא שאלה של סקרנות. הזהות הקיומית שלנו נמצאת בתשובה לשאלה, וזאת אומרת שזה כבר נמצא בתוך השאלה עצמה. אבל אני לא רוצה להיכנס הערב בפסקה הזאת, כי אנחנו עדיין לא הגענו לקריאת שמע של שחרית, אבל עוד מעט אם אנחנו ממשיכים זה מה שיקרה. אז אני מסיים כאן, אבל אם יש לכם שאלות, אנחנו יכולים להקדיש 5 דקות לשאלות ותשובות, אם אני יכול לענות, שזה עדיין לא בטוח. כן. האם, אני עכשיו לא זוכרת בדיוק מה היה כתוב, האם שרו של עשיו הוא בבחינת מה שהגדיר מניטו כאדם, שצריך לאשר לנו, האנושות צריכה לאשר? בתורה הוא נקרא איש, אבל הוא מייצג. כן. הוא מייצג את המונח אדם, האנושות, כן? הוא מייצג את האנושות כפי שהיא מתבטאת דרך זהותו של עשיו. תודה. אני צריך לבדוק את המקור של מה שחברנו חיים רוטנברג תרגם שמה, כי זה דורש קצת לימון, אבל עיקרי הדברים הם נכונים. כפי ששמעת, אז יאמרו בגויים. כן. זאת אומרת שמתברר כביכול שלב שבו כשאומות העולם מגלים את האמת שבהיסטוריה של עם ישראל, אז הם יותר ציונים מאיתנו. זה מה שהנביאים אומרים. שאז יבואו הגויים כדי לשאת אותנו לחזור לארץ ישראל. יש מי שאומר שהטמפלרים אכן עשו את זה פה בארץ, גם כן, הכינו פה את הכלים החקלאים. לא הבנתי. יש מי שהסביר, אומר שאת העניין שהגויים יעזרו בתהליך, בהיסטוריה הקרובה שלנו יחסית, שהטמפלרים בעצם כשהם הגיעו לארץ, הם הביאו איתם כלים חקלאיים וכולי, שבהחלט עזרו להתפתחות החקלאות בארץ. כן, וצריך לדעת גם כן, שאתם יודעים מה זה המגבית? המגבית היהודית, המגבית כן, היהודית. שקהילות ישראל בחוץ לארץ גבות כספים ששולחים אותם, חלק גדול מהם לפחות, לישראל. צריך לדעת, וזה קצת כואב לומר את זה, אבל צריך לדעת שהתרומות שאנחנו מקבלים, לא דרך ארצות הברית או דברים כאלו, זה משהו אחר לגמרי.
אבל מאנשים שתורמים מאומות העולם. כספים גדולים מאוד. זה לא ברמה הלאומית של העמים, זה במישור הפרטי של חסידי אומות העולם. טוב, אז אני מסמן לעצמנו את הדבר הזה, כדי שנדע שמכאן, בעזרת השם, מתחילים בשבוע הבא. תודה רבה. אז בינתיים, ערב טוב, שבוע טוב, ועוד מעט חודש טוב. אתם יודעים ש... ראש חודש זה שישי שבת. חודש אייר. טוב.